רגע לפני שיוצאים לפגרה של שלושה שבועות, שתיים מהקבוצות המסובכות והחלשות ביותר עד כה העונה רוצות לסיים את המחזור העשירי בטעם טוב. ליגה ג'פניקה, מחזור עשירי, בני סכנין, מארחת את ממסע מחשדות, ואנחנו מתחילים. הנה מהרן רדי מקבל עכשיו את הכדור, התקפה ראשונה מסודרת של בני סכנין, מעביר את הכדור הזה שמאלה לשלומי אזולאי, שמגביע את זה לא רע, ואיזה פספוס עצום! כדור חומק שם, לאט הג'אבר ש... וואלה, היה צריך לעשות 1-0. כן, הוא היה צריך עם כף הרגל הפנימית. תום בן זקן, צד ימין של התקפת אשדוד עם כדור עומק מעניין, ודודו ביטון! כן! דודו ביטון מבקיע! התקפה ראשונה של אשדוד במשחק. תום בן זקן עם בישול מופלא, והאיש הזה שאת שערו האחרון כבש בפברואר 2016, דודו ביטון, עושה זאת אחרי הרבה מאוד זמן. ברוך שובך, דודו ביטון. מוגרבי, עד עכשיו כלל לא מורגש, אבל הנה הוא חוטף את הכדור, צריך לדייק במסירה וזה שוויון, וגדיר נבלם פעמיים, וגם ג'אבר נבלם, והנה הולך המומנטום. מה קורה להתקפה של סכנין? זה לא נגמר. עכשיו שלומי אזולאי עם עוד ביתה שנעצרת. זה לפעמים גם נושק לחוסר מזל. משהו שם לא דופק בהתקפה של סכנין. כל כך הרבה איכות ואף אחד לא מספיק חד כדי להבקיע את השער. 1-1, אי הפגניים, מאזן את התוצאה. הלך קשה לסכנין, אבל הגיע לה, מגיע לה, והנה זה בא. פירס מוגרבי לא יכול להמשיך, סובל מכאבים כפי שאתם יכולים לראות. אם אני רואה נכון, אפילו הולך ישירות לחדר ההלבשה לקבל את הטיפול. כל נדורי מדובר בשריר הירך האחורי. מוחמד קליבה תיכנס במקומו בדיוק לאותה עמדה. הוא רוצה הגנה טובה יותר, המאמן, רוצה יותר ריכוז בחלק האחורי. שאלתי אותו לגבי תום בן זקן, שככה החזיק את המפסע לאורך... הנה גדיר! ציגול בטוח. וג'רפי מונע כאן את ה-2-1 של סכנין. עוד כדור מוקבע, עכשיו קליבת, לא מחוסה, קליבת בועט חלש, ג'רפי עודף למרכז, אובוסו עם עוד הרחקה, הגול באוויר. הנה כדור מוקבע, והנה שוב גדיר לא מחוסה, והכדור מטהל על הקו, ושוב לא נכנס. אז אולי יחמיץ פה שער בטוח. רדי מגביה, כדור מורחק. מן, והנה, הכדור נבלם אצל ג'רפי, איזו החמצה של ג'אבר. רק במחצית זה נוספות ב-3-4 מצבים של 100% שער, שאשדוד לא ספגה. באו מורחק. גנאי מופל, פנדל. כדור עוד 11 מטר, לזכותה של סכנין. ועכשיו מתחילה המריבה, אני בועט. גנאים במשחקו הטוב ביותר בקבוצה הבוגרת של סכנין. מוכשל כאן בוודאות על ידי גדי קינדה. ג'רפי מולו, שלומי אזולאי, כובש! דוחה על הרגליים, סכנין מבצעת את המהפך ועושה כאן צדק. עדיין עוד כדור לכיוון הרחבה, גדיר יכבוש! איזה מהלך של סכנין! שמתפוצצת כאן על הדשא, איזה מהלך נהדר, גדיר עם השלישי. זה היה באוויר, זה היה צפוי, והנה זה בא, סכנין 3. שעה של כדורגל, דן ביטון יכול להחזיר את אשדוד, איזה גול! איזה כדור מושלם, איזה בועט חופשיות אדיר, דן ביטון. מחזיר את אשדוד למשחק משום מקום. איזה ביתה, איזו ביתה נהגר. מושלם. תמיד ציינו אותו, את הגנאים. נכון, בחור צעיר ומוכשר. תמיד, תמיד הוא שמר על רמה של... בואו נראה עכשיו את ההזדמנות של אשדוד! 3-3! זה אחד הימים הגדולים, הגדולים של דודו ביטון בשנים האחרונות. האיש שנראה היה שלא יכול להבקיע, עושה זאת פעמיים היום. שלושה שערים לביטון. ותשמע, אשדוד חוזרת ל-3-3. המשחק נרגע לגמרי. בעיקר מבחינתה של סכנין, אתה רואה? וואה, וואה, וואה.
הנה הניסיון שם של גדיר, יוצא מהר, גדיר רוצה למסור ולמצוא את קליבת, הוא מוצא! 4-3 סכנין! איזה יופי של פעולה. מוחמד קליבת מקפיץ את יושבי דוחה! 7.5 דקות לסיום המשחק, וסכנין מחזירה לעצמה את היתרון. 4-3. ועכשיו קליבת מול הברן, קליבת זורק את עצמו, מקבל את השריקה, בעבירה. דוחה סכנין על הרגליים. כרטיס אדום לאברה. הברן כבר הראה כרטיס צהוב מוקדם יותר, ועל הפגיעה הזו והמילים לעבר השופט הוא רואה את הצהוב השני. הנה שריקת הסיום! ניצחון שני העונה לבני סכנין. כך יוצאים לפגרה. עם משחק עמוס בשערים, עמוס באירועים, שמותיר הרבה טעם טוב להמשך. אפילו לאשדוד המנוצחת, שהיא יורדת הערב אל מתחת לקו האדום, יש מה לקחת מהמשחק הזה הערב. ועודד קוטר, במשחק המחורה שלו כמאמן ראשי בליגת העל, רושם ניצחון, 4-3.